זה שאתה נמצא בלילה, זאת אומרת שאתה לא מרגיש ולא רואה והכל חושך, ואתה סתום, ואתה לא יכול להבחין בין הדברים, כי אין אור מלמעלה. אבל אתה מרגיש שזאת לילה. זאת הרגשה מאוד חזקה ומאוד חשובה. זאת אומרת, אתה מרגיש חוסר הרוחניות שבך. עכשיו השאלה, בחוסר הרוחניות שבך, אתה יכול לראות משהו או לא? ודאי שכן. ודאי שכן. אתה יכול להדליק מה שאתה רוצה, נר, מדורה, אש, מנורה. בבקשה, תדליק, ותראה, מה אתה תראה אז? אתה תראה עד כמה שההבדל מהאור שאתה מדליק לאור שמאיר. אתה רואה בלילה דווקא את החסרונות, את הבעיות, אתה מכין את הכלים. כדי להכין את הכלי אתה צריך איזה אור קטן. ודווקא בו אתה מרגיש מה חסר. שמה שאתה מאיר זה סך הכל אתה מאיר קצת ממה שהשגת. אבל אור היום אתה צריך בעצם. כן? שזה אור של השפעה, אהבה, זה אין. אז לכן מכינים כלים בלילה. מכינים כלים, זה לא פשוט. זה הכנה גדולה. גם כן אתה מזמין אורות גדולים כדי לראות. סך הכל חושך הלילה זה האחוריים של החושך, של האור היום. זה צורה הפוכה של האור. זאת אומרת, אם הכלים שלנו לא מוכנים, אנחנו מרגישים בהם חושך. אם הם מוכנים, אנחנו מרגישים בהם יום. אנחנו עושים את הסוויץ' הזה מלילה ליום. ולא שזה מגיע מלמעלה. זה הכל לפי המצב הפנימי של האדם. מי הם ההופכים מלילה ליום, חושך לאור? שואל זוהר.